שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת פרק שמרים. מצרכים לבצק: חצי כוס חלב או מיץ תפוזים, 100 גרם חמאה או מרגרינה, חצי כוס סוכר, 3.5 כוסות קמח מנופה, 2 כפות שמרים, 2 ביצים, חצי כפית מלח, ועוד 10 גרם חמאה או מרגרינה. מצרכים למילוי: 200 גרם פרק טחון, חצי כוס סוכר, חצי כוס חלב או מיץ תפוזים, 2 כפות דבש, 3 כפות אגוזים טחונים וגרידה מתפוז. מצרכים לסירופ: חצי כוס מים, חצי כוס סוכר ומיץ מחצי לימון סחוט. אופן ההכנה: אני מחממת את החלב וממיסה את החמאה במיקרוגל. אני שמה בקערה את החמאה ואת החלב ומערבבת. אני מוסיפה את הסוכר ומערבבת. אני מוסיפה את השמרים ומערבבת היטב. אני שמה את השמרים בקערת המיקסר. אני מוסיפה את הביצים ומערבלת עד לצבע בהיר יותר. אני מוסיפה את הקמח ומערבלת במהירות איטית כ10 דקות, עד שהבצק נפרד מהדפנות. אם הבצק לא נפרד מהדפנות, תוסיפו מעט קמח. אני מוסיפה את המלח ומערבלת עוד 2 דקות. שימו לב, הבצק מעט דביק. אני משמנת קערה, מניחה את הבצק, מכסה במגבת ומניחה בצד לשעתיים. הכנת המילוי: אני שמה סיר קטן על הגז על אש בינונית, מוסיפה את החלב, פרג והסוכר ומערבבת. אני מוסיפה את הדבש ומערבבת היטב. אני מוסיפה את החמאה ומערבבת היטב. מביאה לרתיחה, מנמיכה את האש ומבשלת עוד כ5 דקות.
אני מסננת את המילוי. אני מוסיפה גרדת תפוז באגוזים טחונים ומערבבת היטב. ומניחה בצד. הכנת הסירופ. אני שמה סיר קטן על הגז, על אש בינונית נמוכה. מוסיפה את המים, הסוכר והמיץ לימון. מערבבת מעט ומבשלת בערך כ10 דקות, עד שהסירופ נהיה סמיך. ומניחה בצד. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את הבצק ומגלגלת אותו מעט. אני חותכת את הבצק לחצי כדי להכין 2 עוגות. אני מרדדת את הבצק למלבן מאורך בעובי 0.5 סנטימטר. אני מיישרת את הבצק מסביב. אני שמה חצי מהמילוי על הבצק בשכבה אחידה ולא עד הקצוות. מגלגלת בהידוק עד סוף הבצק מלבד הקצוות. אני מיישרת את הקצוות, קצה אחד אני משאירה פתוח, ואת הקצה השני אני מהדקת. ומשחילה את הקצה הסגור בתוך הקצה הפתוח ומהדקת מעט. מניחה על תבנית אפייה עם נייר אפייה משומן מעט. אני חותכת במרווחים שווים מסביב, לא עד הקצה. מרימה כל חלק ומניחה על הצד. את כל החלקים לאותו צד. אני מועכת מעט. מכסה במגבת ומניחה בצד לחצי שעה. מכניסה לתנור שחומר מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות,
והופע כ-30-35 דקות עד לצבע זהוב יפה. כך אני מכינה את העוגה השנייה. משאריות הבצק אני מגלגלת לבצק מאורח, מגלגלת את הבצק ומניחה במרכז העוגה. אני מפזרת מעט פרק במרכז העוגה, מכסה במגבת ומניחה בצד לחצי שעה. כשהעוגות יוצאות מהתנור, אני מורחת סירופ בנדיבות. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.